הייתי תצפיתנית בעזה, וכחלק מהשגרה, היו לוקחים את היחידה שלנו לסייר ביחידות אחרות, בגבולות אחרים של המדינה. ופעם אחת הגענו לצפון, לזרעית, ואז ראיתי את הכפתור האדום הגדול שנתנו לתצפיתניות שם, פיתוח של טכנולוגיה שהן יכולות עכשיו לפתוח, להרים איזה מכסה, ללחוץ על כפתור ולהרוג מישהו שנמצא כמה קילומטרים מהם. ואני נורא מתביישת להגיד שבתור ילדה בת 18 נורא רציתי שגם בעזה יהיה את הכפתור הזה. נורא רציתי, כאילו עולות לי דמעות בעיניים שאני בכלל חושבת על זה, אבל כאילו ילדה בת 18 שמתה שגם לה את הגאדג'ט הזה, מתה שגם לה יהיה עם מה לעבוד, ושיהיה לה עוד אקשן, ושיהיה לה, ואת בכלל לא חושבת שמה שהולכת לעשות זה פשוט להרוג בני אדם שלא עשו כלום בצד השני, כאילו, ומנסים לשרוד, ופשוט זוכרת את הכפתור האדום הגדול מתחת למכסה פלסטיק, ונורא, נורא רציתי שגם לנו את זה. נורא רציתי כי לא ממקום רע, ממקום של בואו נייעל את הצבא, כאילו, למה שאני אעביר עוד דיווח לכוח אחר אם אני יכולה לעשות את זה לבד? בואו נייעל את המערכת הזאת, שזה בעצם חלק מכל הפיתוחים הטכנולוגיים של התעשייה הצבאית. כשקראתי בעיתונים שמערכת רואה יורה מגיעה לעזה, זה אמביוולנטי, כי מצד אחד המוח שלי עובד על הקטע המקצועי הטכנולוגי של איך תצפיתנית עובדת ומה עובר לה בפנים, וזה שאין לה זמן להעביר עכשיו את הדיווח לאיזה מילואימניק שממש לא בא לו להיות שם עכשיו, ואין לו כוח, והוא בדיוק שם את הקפה על האש. ואני יכולה לעשות את זה לבד, אני יכולה לבד לבצע את מה שאני מבקשת ממישהו אחר לעשות. ומצד שני, האצבע כבר לא קלה על ההדק, זה סתם כפתור. זה סתם כפתור שאת יושבת 4 קילומטר, אבל 4 קילומטר קדימה מישהו ימות מזה. את לא הולכת ויורה, את פשוט הטכנולוגיה הופכת את זה לקל יותר, לעשות את מה שהצבא עושה ומה שישראל עושה. אתה מרחיק את עצמך, אתה מנקר את עצמך, מנתק את עצמך, ויותר קל לעשות את העבודה.